שאלה רביעית מהמבחן בגרות של 3 יחידות בקיץ 2010, טריגונומטריה. במשולש ישר זווית EFG, הזווית הזאת 90 מעלות, D נקודה לצלע EF, נתון ED 3 סנטימטר, DF 12 סנטימטר. הזווית GDF, 35 מעלות, הכל מסומן. חשב את שטח המשולש GDF, את המשולש היותר קטן. אוקיי, אז בשביל לחשב משולש אני צריך בסיס וגובה, ואז הנוסחה של השטח היא הבסיס כפול גובה לחלק לשתיים. אז בסיס פה יש לי, 12 למשולש הזה, ומה שאני לא יודע זה את הגובה. בגלל שזה 90 מעלות, הצלע הזאת היא הגובה. אותה אני לא יודע. H. אז אני מחפש איזושהי זהות טריגונומטרית שתעזור לי למצוא את H. אז בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו זווית, יש לנו את הניצב של יד הזווית, ואנחנו מחפשים ניצב שהוא מול הזווית. אז ניצב וניצב וזווית זה טנגנס. אז אני יודע שטנגנס של 35 מעלות צריך להיות שווה לניצב שמול חלקי הניצב שליד, h חלקי 12. אז אני אבודד את h, h שווה ל-12 כפול טנגנס של 35 מעלות. אוקיי, בואו נחשב את זה במחשבון. אז אני צריך 12 כפול טנגנס של 35. עכשיו, במחשבונים שלכם תשימו לב שאתם עובדים במעלות ולא ברדיאנים בהקשר הזה, כי אני רוצה טנגנס של 35 מעלות, רדיאנים זה מספר אחר לגמרי. אוקיי, אז 12 כפול טנגנס של 35 זה שווה 8.40, ואני אקח רק את את השתי ספרות אחרי הנקודה ואני אגיע לפי השלישית, בגלל שזה 2 זה 0.40, בעצם זה 0.4. h שווה, סליחה, נקודה 4, כלומר 40 זה זה 8.4 פה. אוקיי, בסדר. אז h שווה ל-8.4. אז עכשיו אני מחפש את השטח, אגב אנחנו בסעיף א', כן? אז השטח של המשולש GDF, השטח הזה שווה ל-12, הבסיס, כפול הגובה שזה 8.4, לחלק לשתיים, נוסחה של שטח בסיס, שטח משולש, שזה בעצם 6 כפול 8.4, שזה צריך להיות 48 ועוד 50.4. בואו נחשב את זה במחשבון רגע. 6 כפול 8.4, 50.4. 50.4, וכאן זה סנטימטרים, אז זה סנטימטר מרובע. אז זה בעצם התשובה של השאלה הראשונה, שטח של המשולש הקטן. פי כמה גדול שטח המשולש GDF, זה שחישבנו, משטח המשולש GDE, המשולש הזה, הצר הזה. אז בואו נחשב את השטח שלו, S של GDE. אז בואו נראה, גם כאן אני יכול לקחת את הבסיס הזה, ואותו H זה בעצם גם גובה שלו, כי זה בעצם ענך לבסיס, להמשך של הבסיס. אז מדובר כאן על 3 כפול 8.4 לחלק ל-2. בעצם אני כבר יודע את היחס של השטחים האלה, כי את
אתם רואים, 8.4 לחלק ל-2 זה אותו דבר בשניהם, וזה גדול פי 4 מזה. ה-12 גדול פי 4 מ-3. אז אני יודע שהיחס יהיה 4, אבל בואו נמשיך בחישוב. אז זה 3 כפול, אם אני אחלק את זה, זה 4.2. 3 כפול 4 זה 12.6. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לדעת בעצם מה היחס בין המשולש הגדול GDF, אם אני מחלק אותו במשולש הקטן יותר GDE, אז זה 50.4 לחלק ל-12.6, ולפי השיקול הקודם זה צריך לצאת 4. אז בואו נראה. 50.4 כבר יש לי על המחשבון, לחלק ל-12.6, 4. אוקיי. אז זה סעיף ב', וזה התשובה שלו. זה היחס. נכתוב, היחס בין המשולשים. סעיף ג', חשב את הזווית GEF. GEF. כלומר, אני מחפש את הזווית הזאת, היא נקרא לה אלפא נגיד. אוקיי, ואנחנו בסעיף ג'. איך נעשה את זה? אני עוד פעם מחפש איזשהו קשר טריגונומטרי. הזווית, את הצלע הזאת יש לי בעצם, היא 3 ועוד 12, זה הצלע FE היא 15, FG זה H, זה 8.4, אז יש לי ניצב מול הזווית, ניצב ליד הזווית ואת הזווית, אז עוד פעם, הקשר הוא טנגנס, אז אני יודע שטנגנס של אלפא, שאני עוד לא יודע מה היא, טנגנס של אלפא צריך להיות שווה ל-8.4 לחלק ל-15. שכמה זה יוצא? 8.4 לחלק ל-15 זה 0.56. 0.56. אוקיי, עכשיו, בשביל למצוא את הזווית שנותנת את הטנגנס הזה, אנחנו משתמשים בפונקציה הפוכה של טנגנס, שנקראת ארק טנגנס או טנגנס מינוס 1, במחשבים שלכם זה בדרך כלל שיפט טנגנס נותן את זה, אז אני אסמן את זה ככה, טנגנס של בחזקת מינוס 1, של 0.56. בואו נחשב כמה זה יוצא. עוד פעם, מאוד חשוב פה שהמחשבון שלכם יהיה מכוון על מעלות, אחרת אתם מקבלים תשובות לא נכונות. אז אני מחפש את ההופכי של, אז אני כותב כאן טנגנס, מה שנקרא אצלכם שיפט טנגנס יראה ככה, טנגנס בחזקת מינוס 1 של 0.56 ו-29 מעלות, נקודה 2.4, ואני אגל את זה לפי הספרה השלישית, אז 29.25. אלפא שווה ל-29.25 מעלות. וזה גם שווה לזווית שקראנו לה קודם, זווית GFE, GEF. וזה התשובה. Yeah.